אני לא רוצה שנדבר עם אף אחד על אבא, אוקיי? אין לי כוח לכל המבטר החמים של כולם. לא בא לי על כל ה... איך אתם? מה? איך אתם? מה זה? כלום. רחלי, אם יבוא לכם, נשים את הראש אצלנו, אז סבתא שלי אמרה שבכיף. מה יש לך? מה? שניכם תרגיעו ומהר, בסדר? אבא שלי לא הולך לשום כלא. מה, השגתם 500,000? עוד לא, אבל אנחנו קרובים. באמת? היי. תקשיב, אני מצטערת על המשחק. מבטיחה שהיום אני בוחרת אותך ראשון. מה, גם את עם זה? טוב, אנחנו ממש לא צריכים את הרחמים שלכם. אודי עדיין גרוע בכדורגל גם בלי קשר לאבא שלי. מה לעשות? ואת? תגיד תודה שאבא שלי הגיע, למה אני לא יודעת מה הייתי עושה לך. שמענו עלייך. סליחה? טוב, די. לא התרדי ממנה. זה התחילה. שמעתי שאבא שלה גנב? אבא שלנו לא גנב. אה, באמת? אז איפה הכסף? די. אוי! וואי, סליחה, לירון! לא התכוונתי. לירון? כמה זה? לירון, איזה שנה אנחנו? מי ראש הממשלה, לירון? מה זאת משוגעת? אתה רוצה שאני אביא לך קרח? לא, אני בסדר. טוב, בואו נלך לבית ספר. בואו הולכים להשיג כסף.